ערב טוב וחג שמח. ערב טוב וחג שמח. תשמע, אצלי בבית חג עוד מתקופתו של אבי המנוח, היינו יושבים בפני סרטי בורקס ביום העצמאות ומסתכלים עליהם. אני, לתחושתי, למרות שהקולנוע השתנה, עדיין סרטי הבורקס הם אלו ששולטים ביום העצמאות. צודקת או טועה? אני חושב שהם עדיין פופולריים. אף פעם לא היה לא הייתה פופולריות כזו כמו סרטי הבורקס. הרווחיות שלהם היא חסרת תקדים, היא לא חזרה. ואני חושב שזה עדיין פופולרי. ההורים מנחילים את זה לילדים שלהם ולנכדים שלהם. וזה ממשיך, למה לא? כן, אייל, במשך, יש לנו מדינה בת 73, ספר לנו בבקשה, קח אותנו למסלול הקולנועי שעברה המדינה שלנו בזמן הזה. איך אתה תפרשן לנו את עולם הקולנוע הישראלי ב-73 שנות המדינה? הקולנוע בישראל קיים יותר מ-73 שנים. אנשי קולנוע הגיעו לישראל עוד לפני כן וצילמו פה. מהרגע שהמציאו את הקולנוע בסוף המאה ה-19 כבר הגיעו לפה צלמים וצילמו. אבל קולנוע ישראלי פרופר, שישראלים מייצרים אותו ועושים אותו בעברית, התחיל מאוד מאוחר בשנות ה-30, בעיקר סרטי תעמולה, סרטים שהממשלה או הצבא או ההנהגה מימנו. והסרטים הראשונים ממש יוצאים בשנות ה-50 וה-60. אפשר להגדיר את התקופה הזו כתקופה ציונית, הירואית, סרטים שבעצם מדגישים את מיתוס הצבר, מיתוס הלוחם, מיתוס המעטים מול הרבים, כל המיתוסים הגדולים של הציונות. ואחרי מלחמת יום כיפור, לאט לאט יש איזושהי, מה שמכונה רגישות חדשה, יוצאים סרטים ביקורתיים יותר על הציונות, יותר ביקורתיים על הצבא. ובמאה ה-21, אם אני מקצר את זה ממש, אנחנו מגיעים לתקופה מאוד אינדיבידואליסטית בקולנוע, מאוד פרטית, מאוד אישית, סרטים גם שפונים לתרבויות שונות, למגדרים שונים, לעדות שונות, יותר רב תרבותיות. זה פחות או יותר המסלול, כשבתוך זה סרטי הבורקס בשנות ה-60, 70 וה-80, אולי הז'אנר היחידי שישראל אי פעם המציאה, של סרטים שעוסקים במתח העדתי בין האשכנזים למזרחיים. כן, וגם עניינים יכול פוליטיים, עוד להמשיך, עניינים אני לא רוצה... פוליטיים וצבאיים, נכון, ובוודאי אנחנו רוצים שתמשיך איתנו, עניינים פוליטיים, עניינים צבאיים, אנחנו רואים הרבה קריאות של סרטים ישראלים שאולי יציגו את ישראל פחות בצורה מחמיאה. אתה מרגיש שהתופעה הזאת עדיין קיימת? הולכת ומתעצמת או פוחתת? הקולנוע בכל מדינה ובכל שלב בהיסטוריה אהב להתנגח בממשלות, אהב להתנגח בפוליטיקה. זה תמיד צפוי שיהיו סרטים שהם יוצאים נגד. יש משהו אנטי-ממסדי בקולנוע בהגדרה, ותמיד זה קיים. בסך הכל אנחנו רואים סרטים לכאן או לכאן. יש איזושהי נטייה לסרטים יותר להיות ביקורתיים כלפי הממשלה וכלפי הצבא, אותם סרטים שמצליחים בעיקר בפסטיבלים, וסרטים שבעיקר ככה תופסים את המסך משנות ה-80 וה-90 והלאה. כן. אבל אני מקווה שהקולנוע יתפזר לקהלים שונים ורחבים יותר, ואנחנו נראה סרטים שמשקפים את מגוון ההשקפות בחברה הישראלית ואת מגוון התרבויות שיש לנו פה. כן, השאלה אם סרטים כאלה אלה כן יצליחו בפסטיבלים בינלאומיים. באמת שמת את הנקודה על כך שסרטים שדווקא מתנגחים בממשל, אז הם סרטים שיותר מצליחים בחוץ לארץ. אם יביאו סרטים שדווקא מאוד מגבים את הישראליות, יכול להיות שהם פחות יצליחו או יהיו פחות מעניינים בגולה? בואו נזכור שישראל אף פעם עוד לא זכתה בפרס האוסקר על סרט הזר הטוב ביותר, אז אולי כן כדאי שננסה סרטים מסוג שונה לפעמים, ואולי זה יביא לנו גם את האוסקר. זה לא שהגענו לנחלה בעניין הפסטיבלים והפרסים הגדולים. כמעט כל הסרטים מכל המדינות שמתנגחים בממשלה ובממסד בדרך כלל מצליחים יותר. קשה להסביר את התופעה הזו. אבל יש גם פסטיבלים שבאמת אני רוצה להאמין ששופטים סרט באיכות שלו ובתוכן שלו ולא באידיאולוגיה שבה הוא תומך או מציג. בסופו של דבר סרטים לא נעשים באמת בשביל להעביר מסר, אלא בשביל להעביר איזשהו רגש. ויש פסטיבלים שכן יכלו לקבל סרטים שהם לאו דווקא אנטי-ממסדים, אנטי-ממשלתיים, אנטי-ישראלים.
אני מקווה שהמצב הזה באמת משתפר. צריך להאמין שזה ישתפר. כן, אייל, אתה פוגש כמובן הרבה אנשי קולנוע בתפקידך, אבל בקובע השני שלך אתה פוגש הרבה מאוד סטודנטים. ואני תוהה, אתה יודע, אנחנו בכל זאת בתקופת הייטק, יש לנו מדינה שהרבה אנשים רוצים ללכת להייטק ולעשות כסף. וגם ראינו עכשיו בתקופת הקורונה צוותי הרפואה שהיה צריך לחזק, ואולי פחות אנשים שמעדיפים ללכת להיות חלק מצוותים רפואיים. מה קורה בקולנוע? עד כמה יש נהירה, דהירה, או שאין, אין, בקרב סטודנטים ישראלים? תספר לנו על דור העתיד. אני אומר לסטודנטים, מה אתם עשיתם בכל תקופת הקורונה הזו בבית, אם לא צפיתם בסרטים? אני חושב שהתקופה הזו המחישה לנו עד כמה אנחנו תלויים במדיום הוויזואלי. המדיום הוויזואלי השתלט לחלוטין על התקשורת, העיתונות, הרדיו, הכל היום מצולם. הקולנוע והטלוויזיה מעורבבים בישראל מאוד, כך שזה בדרך כלל גם טלוויזיה וגם קולנוע. אנחנו אומרים שהטלוויזיה פרחה בשנה האחרונה, ואני מאמין שממש בתקופה הקרובה אנשים גם ינהרו חזרה לקולנוע. אני לא רואה שום סיבה שזה ירד. גם בקולנוע זה סוג של הייטק, כן? האנימציה והתחום של הקולנוע תמיד היה בחזית הקדמה, חזית הטכנולוגיה. זה בהחלט תחום הייטקי. אנחנו היום כולנו באינסטגרם, פייסבוק ובכל הדברים האלה, הכל ויזואלי. מבחינתי, האינטרנט הפך להיות ערוץ טלוויזיה וקולנוע אחד גדול, כן. לא בדיוק מה שהתכוונו לעשות כמה, איתו. השאלה עד כמה יוצרים מרוצים מכך, זאת אומרת, פעם הם היו מאוד מרוצים מכך שהגיעו לקולנוע וצפו בסרטים שלהם, היום זה באמת גם בשל מגפת הקורונה וגם בשל השינוי של התקשורת, צופים בהרבה סרטים באמת על המסך אצלנו בבית. זה שינוי מבורך לדעתך, או שהיו מעדיפים לחזור לאחור? אני חושב שהרבה אנשי קולנוע כן היו מעדיפים לחזור, אבל אז לחזור באמת לתקופה שבכלל לא הייתה תחרות עם הקולנוע. אבל צריך להזכיר שהקולנוע תמיד הייתה לו תחרות, הייתה תחרות עם האינטרנט, הייתה תחרות עם הטלוויזיה, עכשיו יש תחרות עם הסטרימינג. כנראה הסרטים יהפכו להיות יותר בומבסטיים, אותם סרטים שאנחנו רואים בקולנוע כנראה יהפכו יותר גדולים, יותר בומבסטיים, כדי להתחרות עם הסטרימינג. אבל שוב, הסטרימינג הזה יוצר את הצורך בעוד ועוד סרטים, אז דווקא לסטודנטים מצפה הרבה מאוד עבודה. יש לנו עכשיו לא רק את נטפליקס, עכשיו דיסני ייכנסו, יש את אמזון, יש לנו המון המון ערוצים שרוצים סרטים, זה מייצר עבודה. את מי אתם חושבים הם מעסיקים? הם מעסיקים את הסטודנטים, צריך הרבה מאוד עובדים היום. כן, אז יש לזה גם יתרונות. כן, אתה יכול לספר לנו בבקשה, אתה יודע, כשאנחנו באים לחפש סרט הרבה פעמים, אני לפחות, אני תמיד מסתכלת מה אורכו, ולרוב סרט ממוצע, תקן אותי אם אני טועה, בדרך כלל שעה וחצי, שעתיים, העולם של הקולנוע, אולי הקולנוע הישראלי יביא את זה, צפוי להשתנות, כלומר לסרטים אולי יותר קצרים או יותר ארוכים, לאן המגמה הקולנועית לוקחת אותנו? אני חושב שהמגמה הקולנועית הולכת לשני הכיוונים במקביל. מצד אחד סרטים קצרצרים, ממש סרטים של עד 7 דקות, שילכו לאינטרנט וליוטיוב ולכל מיני ערוצים כאלה, לצפייה מיידית, לחוויות רגשיות מהירות כמו אינסטגרם, כמו סטורי. ומצד שני, כמו שאמרתי, המגמה העולמית כדי להילחם בסטרימינג, תהיה כנראה סרטים בומבסטיים וגדולים שאי אפשר להעביר אותם על המסך הקטן. ויכול להיות, ואני אפילו מקווה, שנראה גם כמה סרטים כאלה, אולי סוף סוף נראה סרט תנכי או היסטורי ישראלי גדול על הקרבות או על המלחמות או על אירועים גדולים, סרט עתיר תקציב ישראלי בעשרות מיליונים, אולי נראה את זה. אז מצד אחד סרטים קצרים, מצד שני סרטים אולי יותר ארוכים וגדולים עתירי תקציב. אני חושב שהמגמות יוקצנו בהקשר הזה, והקולנוע הדוקומנטרי תמיד ימשיך. אנחנו מדינה מאוד מעניינת, אין מה לעשות. כן, זה שאנחנו מדינה מעניינת, על זה אין לנו ויכוח. אייל בורס, יושב ראש המועצה הישראלית לקולנוע, תודה רבה לך על דיון מרתק. תודה רבה.